שהסיפור מאוד דומה גם באגנים האחרים, אפשר לראות את זה גם פה. אבל למה לא זה על מצגת במפה? באמת שניסיתי... תוכנית מתאר הביאו לנו 30 מפות הביאה. זה מפה אחת בסך הכל הם יכולים לדבר על המצגת. אתם לא מתייחסים ברצינות לעניין. אני שואל אותך גם חוק הביוב אתה צריך לדעת טוב מאוד, ואתה מתעסק בתכנון תוכניות ביוב, אתה צריך לדעת בעל פה מה זה חוק ביוב. אתה לא יכול להיות מהנדס אזרחי רגיל ותעסק בזה ולבוא להציג משהו. אוקיי, זה לא מקצועי, זה לא מקצועי. כל חבר מועצה יש לו... 5 דקות. אני לא סיימתי את ה5 דקות. עוד שאלות, חכה ראש המועצה, אדוני ראש המועצה. עוד משהו, האם מבחינת עלויות למועצה המקומית, גם היום וגם בעתיד מבחינת הלוואות ומענקים, האם אתה, אדוני ראש המועצה, מה הצפי מבחינת עלויות לתושב הפשוט ברגע שאנחנו מאשרים כזאת תוכנית, לא משנה, חלופה א' או ב', ראינו שההבדלים הם לא כל כך גדולים, אבל מה העלויות של התושב הפשוט? אוקיי, אני אענה. אני אענה בסוף. ולמה נבחר עמק הזיתים ראשון ולא מקום אחר או שכונה אחרת? מה השיקול שהופע שני עוד? שני דברים, איפה נדם? אני למטו של דבר לא באתי להצביע על התוכנית, באתי לקבל סקירה, כי לא ידעתי, אני מתפלא. ויש איזושהי נקודה שלא קיבלה שום התייחסות, שזה המים המטוהרים. בחזרה, שזה חלק מהתוכנית של תוכנית האב, לזה אין שום התייחסות. אתה מדבר על הקולחים שמרצון? זה לא חלק מתוכנית אב לביוב, זה אולי יכול להיות חלק מתוכנית השבת קולחים, ואני מניח שבתור תורמי שפכים אתם אולי רוצים לראות חלק מהקולחים ותורמים חזרה אצלכם. זה לא חלק מהמנדט שלנו כעורכי תוכנית אב לביוב. והדבר האחרון, הצגת רק שתי חלופות. אם יש עוד איזושהי חלופה נוספת, שכן התמקדתם בשתי חלופות נפרדות שכמעט זהות, בגדול כמעט זהות, ההבדלים הם קטנים מאוד יחסית לאורך התקופה, וגם למקדמים וריביות וכל מה שעשיתם, הם זהות לחלוטין. יהיה עוד חלופה? לדעתי כן. אני רק מנסה להבין למה אתה מתכוון, כי תראה. כן, נופח. שנייה, אני עוד לא אמרתי, לא סיימתי. אתה ביקשת עוד חלופה. לא, עוד חלופה, שנייה, תן לי להגיד משהו. אני בגדול מברך על התוכנית. ואני גם בא תוכנית ביוב לכל הכפר. כי אחד מהאתרים והשכונות שסובלות זה אצל השכונה שלנו. היא ממש בעייתית וצריך גם פתרון לכל השכונות, גם את השכונה הצפונית, שלדעתי עדיפה על עמק הזיתים למצוא את הפתרון שלו. כן, נופח. טוב, יש לי 3 שאלות. קודם כל, תוכנית המתאר של שפינת, יש לה 2 שלבים, עד 2040 ו-2070. פה אתם תכננתם רק עד 2040. מה הסיבה? ואם אפשר תוכנית ל-2070, זה לא עדיף מאשר עוד פעם להתחיל להשקיע בזה? תראה,